כדורסל, ספורט בכלל זה המון בראש, ושמישהו מסדר לך את הראש קצת, זה ממש רואים הבדל גם על המגרש וגם מחוץ למגרש. בלי להרגיש אפילו פתאום לא מתרגשים, ופתאום יש את החלטה הנכונה, ושוב, זה עושה אותי שחקנית יותר טובה. זה חשוב שיהיה בן אדם שהוא קשוב ושרגוע ושמקשיב, וזה נחמד.